אוי ואבוי אישה שמונעת את בעלה מללכת לשיעור תורה. בשביל שטויות כאלה, מה זה תפקידה של אישה זה? שולחת את בעלה לעסוק בתורה כדי שיהיה לה עולם הבא במה שהוא לומד? לאבד גם אותו מהעולם הבא וגם אותם? אוי ואבוי לאותה אישה. הגמרא שואלת, הנה נשים במאי זכיין? הנשים במה זוכות לעולם הבא? אומרת הגמרא, בגלל שהן שולחות את הבעל ללמוד תורה ואת הילדים לתלמוד תורה. בגלל זה כל השכר שלהם. שהיא דוחפת את בעלה, לך תלמד, אני אטפל ואני אנקה ואני אסדר.